החולים יוצאים מהיציאה של הרגלית של בית החולים, ומסעיות עוברות פה נונסטופ. הם טופלים שלנו. חלקם טופלים בכדורים, יוצאים כאן כל יום לכל הסידורים שלהם. לא מעבר חצייה, לא תמרור, לא רמזור. המכוניות פה, הנה, כמו שאת רואה, בכלל לא מעיטות. הנה, פה יש... אז הנה, את רואה, חוצים עד לפה. עכשיו ככה, על החיים ועל המוות. אף אחד לא רואה את החולים בשער מנשה כשהם חוצים את הכביש. אני פה משנת 91, וזה ככה. אבל פה אין מי שיצעק את צעקתם של המטופלים. לפגועים המאושפזים אין את היכולת להילחם על עניין כל כך אלמנטרי כמו להגיע לתחנת האוטובוס בשלום. הם עסוקים בהישרדות נפשית יומית. הצוות הרפואי כותב מכתבים לשר התחבורה, אבל כלום לא זר. כמה הוא נוכח בחיים שלך? מי? הבן שלך. הוא? כן. ככה, אל תאר אפילו. החייל ניב גלם ניסה לחצות את הכביש בסמוך לבסיס חוות השומר כדי להגיע לתחנת האוטובוס. אין שום מעבר חצייה? אין לך שום מעבר חצייה. פשוט רצה על החיים שלך, בין המכוניות, נקודה. כנראה שהוא בא להוריד את הרגל שלו לנתיב השני כדי לרוץ לאוטובוס, כי הוא ראה את האוטובוס מרחוק. ואז האוטו העיף אותו. אבל אני לא ידעתי. לא, הוא גם לא סיפר. הוא גם לא סיפר מעולם שהוא יוצא מהבסיס או שהוא בא לבסיס, הוא רץ בין המכוניות. ממש לא. חבל שלא מנסים לעשות משהו, כי את יודעת, הבן שלי כבר הלך, להחזיר אותו, אני כבר לא יכולה. הטרגדיה של ניב החייל הגיעה עד לוועדה לענייני ביקורת המדינה. וכך 5 חודשים לאחר המקרה, באו לקחת חלק בדיון החשוב, גורמים רבים מהמשרדים השונים. ומי לא בא? משרד התחבורה לא הגיע? לא. זה מעיד על חשיבות הנושא במשרד התחבורה. זה בגדר שערויה של ממש הם לא שלחו נציג. אי אפשר בהודעות לעיתונות להגיד שתאונות דרכים זה דבר חשוב ורוצים להילחם בו, וכשמגיעים לדיונים זה הרבה פחות חשוב. בישיבה התגלה עוד כי סוגיית היעדר מעברי חצייה סמוך לבסיסי צה"ל חמורה בהרבה. יש כ-50 בסיסים שדרכי הגישה אליהם אינם בטוחות עבור החיילים. האחריות לטיפול בנושא מוטלת על נתיבי ישראל ומשרד התחבורה. נתיבי ישראל קבעו שתוך מספר חודשים הם מכינים תוכנית כוללת כמענה. 3 חודשים חולפים והוועדה שוב מתכנסת ויש גם חדשות. מבוצעים כבר 5 מתוך התוכנית. ג'וליס, צומת בילו, מחנה עמיעד, מחנה רחבעם, מחנה חוות השומר. אני רוצה לברך. מגיע לכם ישר כוח גדול. רציתי לשאול, אין פה מעברי חצייה? אין פה כלום? שום? אין פה שום מעבר חצייה? לא, אי אפשר, אסור גם לעבור פה ברגל. אנחנו נוסעים, אני באה מבית שאן, עד לצומת גולני, ואז עוד הפעם עוד אוטובוס, להגיע לפה, ואז עולה לבסיס. איך אתם מגיעים לפה? עד כמה זה מפחיד אותך, לחצות פה? מפחיד מאוד. אז כצעד ביניים, עד שבחלונות הגבוהים יחליטו לשמור על חיי החיילים, בבסיס שולחים את השין ג' להעביר את הכביש ברכב שאמור לשמש ככלי הבטחה בכלל. אומרים לנו ככה, אם אתם יכולים, תעבירו את האנשים ממעבר למעבר. כאילו מכביש לכביש. אין. כל יום יש מישהו שמודע לזה שהוא צריך להעביר אנשים. הבסיס שבו נהרג ניב הוא רק אחד מתוך 45 בסיסים שלידם עדיין לא תוקנו ליקויים בטיחותיים. וכך נאלצים החיילים לצאת מדי יום לשדה הקרב בכבישים. לפי נתוני אור ירוק, בסמוך ל5 בסיסים, 5 בלבד, טופלו המוקדים הבעייתיים.
אחרי שאני הלכנו לנצרת, אמרתי לו, אני פוחדת מהרחוב הזה. היא באותו יום כן. אמרה לו. בהלילה, בהלילה. כל הזמן שקרה. אני פוחדת ממנו. בן זוגה של אולפת נהרג בפברואר האחרון בהתנגשות המסעית בצומת אילות ציפור. היא ושלוש בנותיה נפצעו קשה מאוד ועדיין מאושפזות בבית החולים. חשבת הכולם נפטרים. כמעט בכל שנה בממוצע ב-15 השנים האחרונות גבה הצומת הזה חיי אדם. يعني بتصومت ازوت اون ان ان يوم عبر بليتونا كفر 3 سنين هم عمرهم اليوم مخر مسرطاي اليوم مين عمر مين عمر مسرط تحبوره ومعاد يشفت ام مسرط تحبوره ويشفت ام معاد توخ دي سيخال صومت ايلوت سيپور يم سوكان روش موعصه مفنى صومت ليبينو لاود صومت بالكنيسه ليلوت بلي رمزور او كيكار כדי לצלוח בכל זאת את היציאה מהיישוב אל הכביש, התושבים פשוט חוסמים אותו, לבאים מהכיוון הנגדי. אני נותן את האנשים לצאת או להיכנס, לפחות. מהכפר עושה. אני אומר היום, אם היה פה מושב יהודי, לא יכול להיות, לא יכול להיות. להישאר בצומת הזאת בלי כיכר או בלי רמזור, לא יכול להיות.